מתי חרג את דברי חיים מצאנז ממנהגו ונתן אסקומי? הגמור שלנו שבס שעה בשדף חס אומרת, אין מילדי נסבאים ביום טוב. בספר לקט הומורים של הגויון רבי גומר שכטר שליטל, מובא שם סיפור שהיה עם הדברי חיים מצאנז. הגיע אליו איזה יהודי שהוציא ספר וביקש הסכמה, הדברי חיים לא היה נותן הסכמות, הוא לא הוא לא רצה גם באותו הזדמנות לתת, ואותו יהודי הפציר, אמר לפחות פחות שהרבי יסתכל בספר, אז הוא פתח. הוא ראה שם שאלה נפלאה, כתוב בפסוק, כאיול תרויג אל אפיק ימיים. כאיול זה זוכור, תרויג זה נקה, והיה צריך להיות כתוב, או כאיול או תרויג, או כאיול ירויג. מה הפשט? הוא הביא את הגמורה שאומרת שכשאיילה צריכה ללדת, אז היא הולכת למקום גבוה, ומגיע נחש, דרכון, ומקיש אותה, וככה יוצא עוולה. יש עוד מדרש לגבי איילה, שכשאין גשם וכל החיות צריכות לגשם, הן באות לאיילה ומתפללות, ומבקשות ממנה שתתפלל, בגלל שהיא חסידה ועושה מעשים טובים, והיא מתפללת והקדוש ברוך הוא שומע לתפילתה. שאל אותו בעל מחבר ספר, מה יקרה אם שתי, ההזדמנ... שתי הדברים האלה יקרו ביחד? גם לא יהיה גשם וגם אם תצטרך ללדת, מה היא תעשה? למי היא תקשיב? אמר, ותראה את זה מחבר, שכיוון שהיא חסידה ומעשיה ויש לה רחמים, אז היא תעזוב את העניין של הלידה, ותבקש ותתפלל על גשם. וזה מה שכתוב, כאיול תהרוג, שהיא תשכח שהיא נקה ושצריכה ללדת, ואלי כאיול, והיא תתפלל על הגשם. הדבר חיים מאוד התפעל מההסבר הזה, והוא אמר, אם לא, שהיית מוסר נפש לעבוד את ה', לא היית יכול להגיע לתירוץ הזה של המסירות נפש של האיילה. כמובן, נתן לו בשמחה את ההסכמה.